ערב טוב, נא לשבת בבקשה. נא לשבת, תודה. טוב, ערב טוב לכולם. אני חייב להגיד שנושא החינוך מעולם לא היה פופולרי יותר. כל הכבוד לכם שהגעתם, להורים, לנציגי משרד החינוך, לפעילים. אני רוצה לפני הכל להזמין את חבר הכנסת יעקב מרגי, יושב ראש ועדת החינוך, כדי לברך, ולא פחות חשוב להדליק נרות לחנוכה. בבקשה. ערב טוב לכולם, חנוכה שמח. יש לי תירוץ למה אני לא מזכיר את כל הנשיאות הנכבדה, פרוג'קטורים, מסנברים, לא רואה אף אחד. אז כל היושבים ראשונה במלכות, מבחינתי כל האולם הזה, ברוכים הבאים והכבוד הוא לי להיות כאן היום. שמעתי שהוקמה עמותת הכל חינוך. אז אני אומר לכם, אצלנו הכל חינוך, בלי שום קשר. העם היהודי בכלל הכל חינוך. וזכיתי, אני חושב, הקדנציה הזו אנחנו מאמינים, בני מאמינים, יד ההשגחה העליונה, הקדנציה החמישית שלי, וזכיתי להיות יו"ר ועדת החינוך. הנושאים הם רבים, האתגרים הם גדולים. אני רוצה לומר לכם שיש לנו מערכת חינוך גדולה, חזקה, איכותית. יש עוד הרבה מה לעשות, אנחנו צריכים להתקדם תוך כדי הליכה, להתאים, והנהלת המשרד עושה את זה, משתדלת, קשובה בכל אופן, אבל אין ספק, אם נשאל כל אחד מאיתנו, יאמר לך שכמעט זו אותה מערכת חינוך. היום, מבחינת המסגרת הכללית ועיקרון הפעולה ודרכי העבודה, כמעט אותה מערכת חינוך, עם השקעה רבה, עם יותר הבנה, יותר קשובים. אני אומר לכם, אני נדרש אולי באחוזים, ל-30% מהישיבות שלי הולכים על נושאים של התאמות, וכל מה שקשור לאנשים עם מוגבלויות, וזה לא היה בעבר, ויש אוזן קשבת. אם יש סעיפי, וודאי צמרת, אני לא באתי לדבר בשם המשרד, אבל ודאי שדברו, אם יש סעיפי תקציב או תקנות תקציביות שהן פתוחות בלי תקרה, זה הסעיפים האלה שקשורים לחינוך המיוחד, להתאמות, לאנשים עם מוגבלויות, עם צרכים מיוחדים, וזה אתגר לא קטן. ואני חושב שזו זכות גדולה ללוות את זה, לדחוף כמה שאפשר. אנחנו חונכנו כעם לבוא מאחורה ולדחוף את אלה שמתקשים במעלה ההר ומעלה הגבעה. זה התפקיד שלנו והייעוד שלנו. ושוב, הכל חינוך. חנוכה שמח. המנחה, אתה רוצה עכשיו הדלקה? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. נו, נראה אתכם.
את בית הספר המוזיקה שלי פעם אחרת. יפה, לא זייפתם, כל הכבוד. אני מזמין את פז כהן, מנכ"ל ארגון אנו. הכפתורים פה. יש מצגת. ערב טוב לכולם. המצגת, רואים אותה, יופי. הדמוקרטיה בישראל וכל העולם היא מאותגרת. האזרחים מרגישים שקשה להם להשפיע על מוקדי קבלת ההחלטות, ומספר מאוד מצומצם של אנשים משפיעים על מה שקורה. המטרה שלנו שהיא קמה היא לתת כלים לאנשים להשפיע על המציאות, לשנות את המציאות מסביבנו, ולהרחיב את מעגל האנשים שמשתתפים בשינוי החברתי. אנחנו עושים את זה בשתי דרכים. אחת זה פלטפורמה למאבקים וליוזמות לשינוי חברתי. כל מי שרוצה לקדם משהו שמקדם צדק חברתי, שינוי חברתי, סובלנות, נלחם בגזענות, יקבל מאיתנו את הכלים, ואנחנו בוחרים באופן אקטיבי גם לעזור ולתמוך ביוזמות שאנחנו מאמינים בהן שהן יוזמות טובות לחברה הישראלית. כשדיברנו עם גלובס בהתחלה על הערב המדהים הזה, חשבנו על איך אנחנו בעצם נצליח להביא לידי ביטוי את החברה האזרחית, איך החברה האזרחית בישראל הצליחה להשפיע ולשנות את מה שקורה כאן. אז חשבנו על אורנה עמוס. אורנה עמוס בשנת 2008 ראתה את עובדי הקבלן באוניברסיטת בן גוריון בנגב. היא הקימה את הקואליציה להעסקה ישירה, שבטח חלקכם מכיר אותה, שפועלת היום כל כולה מתוך אנו. הם הלכו ועשו פעילות גם דיגיטלית וגם בשטח עם חברי כנסת. התוצאה המדהימה זה שלפני 4 חודשים החליטה ההסתדרות לחתום על הסכם עם האוצר אחרי לחץ ציבורי מאוד גדול, 16,000 עובדי קבלן יועברו להעסקה ישירה. עדי לוסטינג ב-2008 קמה והלכה לחוף פלמחים. היא ראתה טרקטורים על החוף. היא גייסה פעילים שעמדו ביחד מול הטרקטורים ומול הכוחות שרצו לבנות שם פארק נופש. הם הבינו שהמקום שבו מקבלים את ההחלטה זה הוועדה המחוזית לתכנון ובנייה, והשר לאיכות הסביבה גלעד ארדן. באמצעות הכלים שלנו הם שלחו 14,000 מיילים לשר לאיכות הסביבה, 55,000 מיילים לחברי הוועדה. זה מאבק שהתחיל ב-2008. במרץ 2015 חוף פלמחים הוכר כגן לאומי. יותר מזה, המאבק של עדי הוביל את זה שבעצם החבר'ה מהארגונים הירוקים הצליחו לדחוף לחוק ההסדרים, לדחוף או לשכנע שבחוק ההסדרים הנוכחי בעצם יש איסור בנייה בחופים של 100 מטר, מה שהיה פעם 70 מטר. יערה ישורון שנמצאת כאן איתנו בקהל, בשנת 2008 פתחה עצומה בנושא פערי החופשה בין החופשה של ההורים לחופשה של הילדים. ב-2010 הקימה את הורים עובדים לשינוי. 2011 בזמן המחאה החברתית מצד העגלות הגדול. 2014 משרד החינוך אימץ את התוכנית בתי ספר של החופש הגדול. והיינו רק לפני חודש התבשרנו עוד פעם הישג של לחץ ציבורי מאוד מאוד חזק, שימי החופשה של ההורים יארכו בעוד יומיים בשנה. זה לא מספיק, אבל זה המון. המון שינויים נעשו בתחום החינוך בישראל. אני לוקח רגע משהו מהאמצע. במאי 2015 האנשים היקרים שנמצאים כאן, פורום ועדי ההורים היישוביים, ארגן הפגנה בגן סאקר בירושלים. מי שראה את החדשות במאי 2015, זה היו הכותרות בחדשות. דרישות ההורים משר החינוך החדש, ביום שנפתלי בנט מונה, חבר הכנסת נפתלי בנט מונה לשר החינוך. הקטנת הצפיפות בכיתות, סייעת נוספת בגנים, התאמת ימי חופשה במערכת החינוך לאלה של ההורים. נחזור לשקף הזה עוד דקה. בנושא של הסייעות בגנים ובכלל ההתאמה לגיל הרך, קמה הקואליציה הארצית לשיפור התנאים בגיל הרך. יש פה המון אנשים בקהל, לא רק מפורום ועדי ההורים היישובים, שלקחו חלק פעיל, פגישות עם מקבלי ההחלטות עד ראש הממשלה עצמו. בנושא הזה של הצפיפות, פורום ועדי ההורים היישובים לקח על עצמו את ההובלה. 32 זה לא בשמיים. אתם זוכרים את השקף ממקודם?
הקטנת הצפיפות בכיתות, 300 מיליון שקל, החלטה בספטמבר 2015. סייעת נוספת בגנים, 600 מיליון שקל, באוגוסט 2015. התאמת ימי החופשה במערכת החינוך, יומיים קיבלנו, רק לפני חודש. ויש עוד המון דברים שהלחץ של ההורים השפיע ויצר שינוי בתקציב. למעלה ממיליארד שקל בתקציב המדינה הנוכחי, הזיזו הורי ישראל ואנשים שפעילים בחינוך. מילה קטנה על הפעולה פה, גם אני גילוי נאות, יודעים, אני יושב ראש ועד ההורים בירושלים, אני מאוד מודה להנהלה שלנו שנתנה לנו את ההזדמנות לנצל את הבמה הזאת כדי בעצם להביא את הקול של ההורים לשיח, תודה רבה להנהלת אנו. זאב קשור פה לפורום, נדבר על זה אחר כך. סוד ההצלחה של כל הקמפיינים שרצים היום זה שיתופי פעולה בין ארגונים ובין אנשים שמצטרפים ביחד. אם ניקח את קמפיין הגז, את הנושא של העסקה ישירה, כל תחום החינוך, תמיד זה הרבה מאוד ארגונים שחוברים ביחד. שינוי גדול אנחנו יכולים לעשות כולנו רק ביחד, ואני מקווה מאוד שנצא מהערב הזה בכוחות מחוזקים ונמשיך בעשייה הרחבה של כולנו. תודה. אני רוצה להזמין את חבר הכנסת משה גפני, יושב ראש ועדת הכספים, לשיחה קצרה. ערב טוב לך שוב, רגע, עובד? כן, בסדר. ערב טוב. ערב טוב. לא כולם יודעים, אבל תקציב החינוך, כשבוחנים אותו, לפחות ההוצאה הלאומית לחינוך בישראל, היא גבוהה דווקא ביחס למדינות ה-OECD, היא גבוהה גם ביחס התקציב של החינוך הוא גבוה גם ביחס לתקציב המדינה. הבעיה מתחילה כשאנחנו בוחנים את התקציב פר תלמיד. שכאן יש בעיה, אפשר לקרוא לה גם ברכה, היא לאו דווקא בעיה של ריבוי טבעי גבוה מאוד בארץ, שמייצר פה אתגר, הייתי קורא לזה. ובכל זאת אנחנו רואים היום, כשאנחנו בודקים את התקצוב, גם פר תלמיד, פר בתי ספר, אנחנו רואים למעלה בצמרת את החינוך הממלכתי דתי, אחריו הממלכתי במגזר היהודי, לקראת התחתית אנחנו פוגשים בחינוך החרדי, ובסוף בחינוך הערבי, הממלכתי ערבי. והשאלה היא מתי בעצם אנחנו מייצרים פה יישור קו, ומה עושה הכנסת בעניין הזה? טוב, ערב טוב לכולם. האמת היא שהמדינה שלנו בנויה באופן כזה שאין את אותו דבר, לא רק בחינוך. החינוך באמת, תקציב החינוך הוא תקציב גבוה. אם אנחנו מורידים בתקציב הביטחון את הפנסיה ואת כל התקציב שיש לאנשים שפורשים מכוחות הביטחון, תקציב החינוך הוא התקציב הגדול מבין כל המשרדים, כולל תקציב הביטחון. המציאות הזאת שבה לילד שנמצא בשכונת הדרום בתל אביב, לבין ילד שנמצא בשכונת הצפון, אני אומר את זה באופן כללי, ההשקעה בחינוך שההורים שלו משקיעים בצפון, ומה שהמדינה משקיעה או מה שהעירייה משקיעה בסופו של דבר, זה הרבה יותר ממה שמקבל הילד בדרום. המציאות היא שבפריפריה הילדים מקבלים פחות, במרכז או ביישובים היותר עשירים התלמידים מקבלים יותר. אני לא בטוח לגבי זה שאמרת, הממלכתי דתי נמצא בתקצוב הגבוה ביותר. טוב, הם מלח הארץ, הם מקבלים בכל מקום, הם מקבלים את הכי הרבה, לא רק בחינוך. בסדר, הם גם, בסדר, לא רוצה להאריך בעניין, אבל הם גם עושים את זה עם גלגול עיניים לשמיים. אחרי זה באמת בא החינוך הממלכתי, לפי דעתי אחרי זה בא החינוך הערבי, ובסוף החינוך החרדי, אבל זה שהכין את זה הוא כנראה לא מכיר את כל הנתונים. זה נכון שיש בחינוך החרדי חלק מהבתי הספר שאינם מקבלים באידיאולוגיה, הם מקבלים פחות. אבל במה שהיה צריך להיות, היה צריך להיות הכל שונה לחלוטין. עכשיו, יש שינוי בכנסת. זה לא שהכל נשאר אותו דבר. אני נמצא בכנסת כבר 27 שנים. מה שהיה פעם כבר לא מה שקיים היום. איך אמרת
הציבור מעורב יותר, הוא נמצא בוועדות, הוא נמצא בדיונים, הוא נמצא במשרדים, יש התחשבות רבה בדעת הקהל בעניין הזה. אני אמרתי מקודם לכמה חברים מהרשויות המקומיות, ראשי ערים מכובדים שנמצאים כאן, המדינה נהייתה הרבה יותר חברתית ממה שהייתה פעם. לא הבנתי, אתם על חופי הים, אתם הגדלתם את זה ל-100 מטר, אני עשיתי את ה-100 מטר כשהייתי יושב ראש ועדת הפנים ואיכות הסביבה, נלחמתי נגד כל העולם, כמו שגם עכשיו הייתה לי מלחמה נגד כל העולם, ואני שמח שניצחתי בה. זה היה הנושא של הטבות המס ליישובים. עכשיו, מה זה הטבות המס ליישובים? הטבות המס ליישובים, המשמעות של העניין, שבמרכז הארץ לא צריך לעודד אנשים לבוא לגור בתל אביב, או ברמת גן, או בגבעתיים. צריך לעודד אנשים לבוא לגור במעלות, לבוא לגור בירוחם, לבוא לגור בדימונה. יש עניין לאומי למדינת ישראל, שאנשים יבואו לגור שם. ולכן הטבות המס עמדו להתבטל. בית המשפט העליון ב-30 בנובמבר היה מחליט, הוא כבר החליט בעצם, שמפסיקים את הטבות המס ליישובים, ואנשים לא יודעים את המשמעות הקריטית ליישובים האלה, מה המשמעות של להביא אנשים ברמה, אנשים שייסעו בתפקידים גם עירוניים וגם תפקידים ציבוריים במקומות האלה, הטבות המס האלה מביאים אותם. אני שמח שבסופו של דבר, על אף שרבים מראשי המדינה הם קטני אמונה, והם אמרו לי לא תצליח להעביר את זה, וזה עבר, אבל זה גם כן עדות לכך שאין שוויון במציאות הזאת שבה יש יישובים שהם יותר חזקים, יכולים לתת שירותים יותר טובים לתושבים, יש יישובים שהם רחוקים יותר, לא יכולים לתת את זה. אני שמח שהעברנו את זה, וזה גם כן חלק מהעניין של המעורבות הציבורית בעניין. אז בואו נהיה רגע ממוקדים יותר. יש לנו, נמצאים פה ראש עיריית רעננה, זאב ביילסקי, וראש עיריית דימונה, בני ביטון, ועל סדר היום ישנה תוכנית של משרד האוצר, לא רק של משרד האוצר, לתקצוב דיפרנציאלי של תקציבי החינוך והרווחה, והתוכנית אומרת, למעשה, אם ניתן לזה כותרת, לקחת לחזקים ולתת יותר לחלשים. ואני שואל, האם זו לא תוכנית שהיא במידה מסוימת פופוליסטית אולי? האם לא צריך לחזק את החלשים מבלי להחליש את החזקים? יש שני חלקים. איפה העמדה שלך בעצם כאן? יש שני חלקים לתוכנית הדיפרנציאלית. חלק אחד זה הממשלה. הממשלה באה ואומרת, יש יישובים שבהם אני נותנת לחינוך, או שאני נותנת לרווחה, או שאני נותנת אפילו בתחבורה, נותנת כיכרות בעיר, אבל הרשות המקומית צריכה להשתתף פעמים ב-25%, פעמים ב-10%, פעמים אפילו יותר מ-25%, ויש יישובים שאין להם את הכסף לעשות את זה, וממילא הממשלה מחזיקה את הכסף הזה, ומעבירה את זה ליישובים החזקים. יש חלק נוסף, שהוא כבר חלק אידיאולוגי שצריך להתמודד איתו. יש תוכנית שאומרת, ניקח מהיישובים החזקים וניתן ליישובים החלשים. אני בוועדת הכספים בקדנציה הקודמת שלי ניסו לעשות את זה, זה לא הצליח, באו 15 או 16 הרשויות החזקות וטענו בצדק. האיש משלם אצלי ארנונה, הוא משלם עבור ארנונה ביישוב שלי, ולכן אני לא חייב להעביר את זה ליישוב אחר שהוא איננו משלם ארנונה, התושבים שם אינם משלמים ארנונה, אבל הממשלה היה מה לומר בעניין הזה. לו הממשלה הייתה מעורבת בנושא יותר ממה שהיא עשתה. אני בעד דיפרנציאלי באופן מוחלט. אני סבור שיש יישובים שאסור לקחת מהם את ה-25% של התוספת של, או של חינוך או של רווחה. יש יישובים שזה פשוט... כלומר, אתה עושה הפרדה בעצם בין רעננה לצורך העניין לתל אביב. אני לא עושה הפרדה בין רעננה לתל אביב. ששם ההכנסות, אגב, לא מגיעות רק מהתושב. אני עושה הפרדה בין התושב בתל אביב לבין הממשלה. בין זה לזה אני עושה את ההפרדה. למדינה יש את הכוח, היא רגולטור גדול, היא מחזיקה את תקציב המדינה, היא מחזיקה בעצם הרבה כוח שהיא יכולה להשתמש בו, היא לא משתמשת איתו מספיק, היא לא משתמשת איתו מספיק כדי לעזור לחלשים. לחלשים הכוונה לא חלשים מבחינה איכותית, חלשים מבחינה כלכלית. יש יישובים בארץ שהם פריפריה, אין להם בכלל אזורי תעשייה, הערים הללו אין להם ארנונה, אין להם הכנסות. יש להם את התושבים שגרים שם, שחלק מהם גם נזקקים לרווחה. המדינה צריכה להיכנס לתוך התחום הזה, היא לא נכנסת מספיק. אני חושב שבשנים האחרונות יש יותר מודעות לעניין הזה, יש יותר ראשי ערים שנלחמים עבור הדיפרנציאלי, התקצוב הדיפרנציאלי. הסוף של העניין הזה יהיה שראשי הערים הגדולות, החזקות, לא יוכלו להתמודד איתם, הממשלה לא תנצח אותם, ואז הממשלה תצטרך לעזור במישרין לאותם רשויות, ולא רק במענקי איזון, אלא גם בדברים אחרים, כמו תקציבי חינוך, רווחה ודברים נוספים, תחבורה, כל הדברים שיצטרכו לתת לרשויות האלה.
תודה. אתה הזכרת את התהליכים שעוברים על החברה הישראלית, אנחנו בטח ראינו בעיה כאן במחאה החברתית של 2011, והשאלה היא, איך זה משפיע על עבודת הכנסת? איך אתה רואה את זה בוועדות, אצלך בוועדה? מאוד מאוד. למחאה החברתית הייתה השפעה ישירה על התנהלות הממשלה, בעיקר על התנהלות הכנסת. אני הייתי יושב בוועדות בעבר, כמעט והיו מגיעים מתי מעט שהיו עוסקים בעניין הזה. היום אנשים מגיעים, מתחשבים מאוד בדעתם, מתחשבים מאוד גם הממשלה, אבל בעיקר הכנסת, מכיוון שכשיש דיונים בכנסת הציבור נמצא, עיתונאים נמצאים, ארגונים נמצאים. אני יכול להגיד על ועדת הכספים שהיא אחת הוועדות המרכזיות בעניין של התקצוב. יש השפעה גדולה לכל הארגונים שמגיעים לוועדה ומשמיעים את דעתם, אם הדעה היא כמובן דעה מקובלת ודברים שפעמים יכול להיות דעות קיצוניות שהן באמת נדחקות לשוליים, אבל הדעות המרכזיות של הדברים החשובים שחשובים לחברה הישראלית הם דברים שנשמעים. המחאה החברתית עשתה הרבה מאוד בכיוון הזה של מה שאנחנו רואים היום. גם בחוק ההסדרים האחרון, לא היה גזירות בחוק ההסדרים הזה, הייתה לזה השפעה משמעותית. הנושא של הטיפול בדיור, אני עוד לא יודע אם אכן בסופו של דבר זה יניב את התוצאות המקוות, אני מקווה שכן. למחאה החברתית הייתה השפעה עצומה. המציאות הזאת שבה אנחנו ראינו בהפגנה הזאת, במחאה החברתית, ראינו את מחאת העגלות, ואז החלטנו ביהדות התורה להגדיל את קצבאות הילדים. תודה. בשלוש דקות שנותרו לנו, הייתי שמח שתצביע על האתגר הגדול, כפי שאתה רואה אותו, שעומד בפני מערכת החינוך בישראל. נמצאת כאן גם מנכ"לית משרד החינוך מיכל כהן, אולי איזושהי הצעה שלך, המלצה שלך? טוב, קודם כל, כן, אני משבח את מיכל כהן על העבודה המנכ"לית, העבודה שהיא עושה במשרד החינוך. דרך אגב, אם אני רוצה להציע לה הצעות, אז אני מתקשר אליה. אז, אבל המציאות הזאת שבה חייבים ליישר קו, זה לא יכול להיות שילד שנולד במקום שהוא נולד, שזה יישוב, יכול להיות יישוב ערבי, או שיישוב פריפריאלי שהוא נמצא מרוחק מכל מוקדי החינוך, היכולות שלו להתערות בתפקידים הבכירים בעקבות החינוך הזה הם מאוד נמוכות לעומת החבר שלו שנמצא ביישוב עשיר. את הפערים האלה חייבים לסגור. אנחנו בתהליך של סגירת פערים, עדיין לא בהתקדמות משמעותית בנושא הזה. ולכן האתגר הוא לסגור פערים בין תלמידים בפריפריה, לסגור פערים בין תלמידים ביישובים ערבים, לסגור פערים בין מקומות שבהם יש חינוך חלש, ואם אפשר, שאף אחד לא ישמע, להשוות את החינוך החרדי לממלכתי דתי, אפילו 50% נסתפק. אני סיימתי? כן, תודה רבה. רגע, אני רוצה להגיד דבר תורה. תשמעו, באמת, על הנושא המדיני, משפט. אני שמעתי את שרת החוץ, בכל אופן, נמצאים פה ראשי רשויות ואנשים, שמעתי את שרת החוץ השוודית, שהיא אומרת, מדינת ישראל היא מדינה לא מוסרית, שהיא הורגת מחבלים ללא משפט. אז אני רוצה להגיד לכם, אמירה על חנוכה, ובזה סיימתי. אנחנו מתפללים בחנוכה ועל הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות והתשועות שעשית לאבותינו וכו'. מה הניסים? הניסים שמסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, זה נס גדול. למה זה נס? מכיוון שיש שתי צבאות, אחד יש בו הרבה חיילים ואחד מעט, והמעט מנצחים, זה נס. חלק יש לו כלים מתוחכמים, טנקים, טילים וכו'. לשני אין, ובכל אופן זה שאין לו מנצח, זה בסדר. אבל מה הנס בזה שאומרים שתי צבאות שווים בגודלם ובכוחם, כולם גיבורים, כולם יש להם את אותה יכולת, אבל הם מסרת רשעים ביד צדיקים. אלה רשעים ואלה צדיקים, מה פתאום זה נס? שתיהם אותם הצבאות. מתברר שזה נס גדול, שיש שתי צבאות שווים בכוחם ובגודלם. אבל אלה צדיקים ואלה רשעים, הצדיקים לא משתמשים באותם דברים לא מוסריים שהרשעים משתמשים. ואם בכל אופן מנצחים את הרשעים זה נס גדול. אנחנו בישראל לא משתמשים עם הכלים המושחתים האלה של המחבלים ואלה שעושים את דברם או שמגינים עליהם, אנחנו לא משתמשים בכלים האלה. אנחנו עם מוסרי, אנחנו עם שאכפת לנו גם מהשני, גם בשעה שאנחנו נמצאים בסכנת נפשות, אנחנו עושים את כל מה שאפשר. בחנוכה אנחנו מתפללים על זה לקדוש ברוך הוא, שימסור את הרשעים ביד הצדיקים. תודה רבה לכם.
חג שמח, תודה. אנחנו נראה עכשיו סרטון קצר, נכון? פז. תודה רבה. אני רוצה להזמין אל הבמה את מנכ"לית משרד החינוך, מיכל כהן. את ראש עיריית דימונה, מר בני ביטון. ראש עיריית רעננה, מר זאב ביאלסקי. את גברת לילי בן עמי, המייסדת של הקואליציה להעסקה ישירה בחינוך. ואת זאב גולדבלט, יושב ראש פורום ועד ההורים היישובי. תודה שוב לכולם. אני רוצה לפתוח איתך, מיכל כהן. קודם כל, תודה שבאת וכל הכבוד על הספורטיביות, להשתתף בפאנל מלא באקטיביסטים חברתיים, וקהל שלפעמים במשך השנים אולי היה ברגעים מסוימים קהל עוין, במרכאות כמובן. צריך להגיד שגם עצם ההשתתפות הזו מעידה גם ככה על אוזן קשבת ועל אולי על אותו שינוי של הלך רוח שגם מר גפני דיבר עליו קודם. אז אחרי הצגת הדברים של הארגון, של אנו, הייתי שמח אם את תציגי קצת את מה שהמשרד עשה ואיך הוא רואה את הדברים מהצד שלו. את יודעת, הארגון יכול לייחס, אגב, במידה אולי נכונה של צדק, חלק מהדברים שאכן נעשו, אני מניח שיש דברים שגם המשרד יזם והוביל. פורום ועדי ההורים, נכון. תודה פז. ולאחר מכן הייתי שמח שתגידי מילה בעצם על הדרישה של אותו פורום שאומר שמשרד החינוך עצמו הוא זה שקבע תקן ל-32 ילדים בכיתה, לא רק בכיתות א', אלא עד י"ב בעצם, ולמה זה לא מיושם עד היום? הם לקחו אתכם גם לבג"ץ, אני בטוח שיש לך מה להגיד בעניין. טוב, מכיוון שהם פרגנו לעצמם מספיק, אז אני אתחיל במקומות שאני חושבת שצריך באמת להסתכל עליהם במקרו, ואני חושבת שנושא של השפעת אזרחים על המדינה, על הממשלה, זה דבר מבורך. קודם כל, כולנו אזרחים לפני שאנחנו בעלי תפקידים בכלל, ואני חושבת, ניקח רגע, במחילה מכבודכם, רגע נעזוב את פורום ועדי ההורים, נסתכל בתהליך של מה שאנחנו עושים. צריך לומר שלפני הרבה מאוד שנים המשרד בכלל, אני מדברת רק על משרד החינוך, אני לא נציגת כל הממשלה, אבל משרד החינוך היה מאוד מוטרד מכניסה של גופים רבים לתוך מערכת החינוך, שבעצם תחשבו על ארגון שמנהל מערכת ולא יודע מי נכנס בתוכה, ואם תסתכלו כל אחד במקרה הפרטי, כל אחד שולח את ילדיו לבית הספר, ואז מגיע ראש העיר, מגיעים לראש העיר, או מגיעים למנהל בית הספר, באים אנשים עם כסף ואומרים בוא תיקח את התוכנית שלנו ותעשה אותה בתוך בית הספר. אז בעצם השטח, שדה ההוראה, שדה הלמידה פרוץ לכל דורש. לאורך שנים המשרד התגונן, וכל הזמן מי שרצה לעשות איתו שותפויות חש בהתנגדות של המשרד. אני חושבת שבמהלך השנים האחרונות אנחנו מובילים מה שנקרא שולחנות עגולים, שבעצם קראנו לחברה האזרחית להיות שותפה, אבל להיות שותפה במקום של, אני קוראת לזה ראש בראש, להגדיר ביחד את המשימות, לחשוב איך עושים את זה נכון, לאו דווקא במה שמאוד צרם לי פה, זה הנושא של מאבק. יש עוד דרך שכדאי לחנך את ילדים במדינת ישראל, שאפשר להשפיע על הציבוריות הישראלית, גם דרך הידברות ולא רק במאבק, ובעצם זימנו את השולחנות עגולים, והיום יש לנו למעלה מ100 ארגונים שותפים, ולתוך זה נכנס הסיפור של ארגוני ההורים. אני חושבת שזה לא סוד לומר שיש ארגון הורים ארצי ויש פורום ועדי ההורים היישובי, והם ביניהם
לא בדיוק הסתדרו נגיד ככה, ובעצם מצאתי את עצמי לא מעט מדברת עם אלה ועם אלה ועם אלה, וכל אחד טוען ליציגות של ההורים בישראל, ובכלל הנושא של הורים בישראל זה נושא מורכב, יותר מורכב אפילו מסיפור המורים בישראל, ששם יש לי שני ארגונים, פה כמעט כל אחד טען לארגון. תמיד מאשימים את ההורים בסוף. לא, לגמרי לא, להפך. אני חושבת שהורים במערכת החינוך, לא, סליחה, בלי הורים במערכת החינוך, אני לא חושבת שזה nice to have, אני חושבת שזה חובה. ההורים במערכת החינוך זה חלק מהצלעות של המשולש תלמידים, מורים, הורים. אף אחד לא עושה לאף אחד טובה, ההורים צריכים להשפיע על מערכת החינוך. ולתוך השיח הזה של הורים משפיעים בתוך מערכת החינוך, צריך לבנות את המנגנונים. אם לא רוצים להרוס את המערכת, כי צריך לזכור שהורים זה לא מקשה אחת. יש הורים כאלה והורים כאלה והורים כאלה, וכל אחד רוצה, ולפעמים הם רוצים דברים מנוגדים. אחד רוצה שיקטינו את הכיתות, ויתנו לרשויות להקטין את הכיתות, והרשויות העשירות יוכלו לעשות את זה על חשבונן, והשני רוצה שהמדינה תיתן לו, כי בעצם אין לו, והאם המדינה נכנסת בנעלי הרשויות, אפרופו תקצוב דיפרנציאלי. תקצוב דיפרנציאלי אומר, אני לא רוצה להתייחס כרגע בכלל לנושא של הרשויות. כמדינה, אני חושבת שזו חובתה של המדינה לעשות תקצוב דיפרנציאלי. אני לא חושבת שאני צריכה לצורך העניין עכשיו לקחת מזאב כדי לתת לבני. זה לא העניין. העניין הוא, והביאו את זה למקום עוד פעם של מאבק מיידי, אבל בתפיסת עולם המדינה חייבת לתת יותר לאלה שידם אינה משגת. זו חובתה של המדינה, והיא לא יכולה לעשות את זה, כאילו אין מחר, יש תקציב למדינה, ולכן כשמדברים על תקצוב דיפרנציאלי, יצאנו לפני שנתיים לתהליך שאומר, ב-90% של מערכת החינוך, אני מדברת יסודי וחטיבת ביניים, זה תקציב שאנחנו מתקצבים, זה רובו ככולו של ה-50.6 מיליארד, אנחנו עושים תקצוב דיפרנציאלי, קובעים בסיס אחיד לכולם, ועל הבסיס האחיד הזה מייצרים דיפרנציאציה ברמה של 1-6, זאת אומרת כל שעה שנשקיע ברעננה, נשקיע 6 שעות בירוחם ודימונה לצורך העניין. ואני חושבת שבדרך הזו... זה נכון שלפיד לא כל כך אהב את זה, ושי פירון אז רצה את זה יותר? לפיד היה שר האוצר, פירון היה שר החינוך, כידוע לך הם היו מאותה מפלגה ושניהם קידמו את זה. לומר שבמדינת ישראל, אני אגיד את זה בעדינות, חבר הכנסת, שצריכים להתחשב בצרכים פוליטיים, שצריך להתחשב באינטרסים כאלה ואחרים, דרך אגב גם בארגוני ההורים, לא רק הפוליטיקאים שיושבים, צריך לקחת בחשבון שזה אומץ גדול לעשות תקצוב דיפרנציאלי. אז זה לא קל היה כנראה ללפיד, וזה לא היה קל לפירון, וזה לא קל לנפתלי בנט. אבל אני חושבת ששלושתם קידמו את זה, ממשיכים לקדם את זה, ואני חושבת שזו דרך נכונה לממשלה להתנהג בתקציבי החינוך. אוקיי, אז הייתה לי עוד שאלה לגבי, תודה רבה קודם כל. הייתה לי שאלה לגבי התקן של 32 כן. ילדים. כן, אנחנו מדברים על ועדה בעצם בתוך משרד החינוך, שקבעה את התקן הזה, ואומרים ההורים, לא מספיק לנו כיתות א', תיישמו את מה שאתם קבעתם כראוי ונכון. טוב, מכיוון שהעניין נדון בבית משפט, אני אשמור את כל הטיעונים לבית משפט, אבל אני אגיד רק משהו אחד על זה. בשנת 2008 הייתה החלטת ממשלה שקבעה 32 עד 40 לפי מדד פריפריאלי. את החלטת ממשלה ביצענו ככתבה וכלשונה, 32 עד 40 לפי מדד פריפריאלי. בהחלטת הממשלה היה כתוב שלאחר שתהיה הערכה של התהליך, אפשר יהיה לעבור לשלב ב'. אף אחד לא כתב מהו שלב ב'. בכלל זה קוריוז איך נולד הסיפור של 32, אבל מחמת כבוד האנשים אני לא אגיד כלום. עכשיו כשהגיע נפתלי בנט, שר החינוך, ההמלצה הראשונה הייתה, בוא נבדוק את הסוגיה הזאת, שאף אחד לא אמר ש32 זה המספר המנצח, למרות מה שנאמר פה. נפתלי בנט, שר החינוך, אמר, אפרופו דיפרנציאלי,
אני דואג גם לחלשים. וגם אם מישהו רוצה פלט 32 לכולם, זה לא מידתי, זה לא צדק חברתי. צדק חברתי זה לתת יותר למי שצריך, ולכן קבע 32 באשכולות יותר חלשים ו34 באשכולות יותר גבוהים. ואם יורשה לי רק מילה אחת על השפעת הציבור. כשחזרתי ואמרתי, ואני לא צריכה להוכיח את זה, אני חושבת שאני גם מיישם את זה הלכה למעשה בשנים שאני מנהלת במשרד. אני זאת שיצרתי את הפורומים עם החברה האזרחית, ואני זאת שמדברת על שותפות ומייצרת שותפויות. אבל צריך לזכור שבהשפעת האזרחים זה לא רק נקי על הצדק החברתי. תיקח את סיפור 32, לדעתי זה לא הוגן ולא צודק לעשות פלט, לדעתי זה לא הוגן ולא צודק לדרוש 32 לכולם אותו דבר. ציטטו אותי לא מעט שכאילו אני אמרתי 40 תלמידים זה הדבר הכי נפלא. אמרתי לא, אמרתי ש40 תלמידים עם מורה טוב לפעמים זה טוב יותר מ32 עם מורה פחות טוב. זה מה שאמרתי. אבל לגבי הסיפור של צדק חברתי, לא תמיד, אם כי היו מחאות מדהימות של צדק חברתי, לא תמיד המחאה רואה את מכלול האוכלוסייה. בדרך כלל אלה שזקוקים יותר הם לא אלה שצועקים ברחובות, ולכן זה התפקיד של המדינה, לראות את כולם ולדאוג שבאמת יהיה צדק חברתי. דרך אגב, אם היה אפשר להוריד ל20 זה היה עדיף. תודה. זאב, הזכרתי את זה קודם, יש כאן עניין אובייקטיבי באמת, אנחנו מובילים מול ה-OECD בריבוי טבעי. אגב, יש איזה, אנחנו נוטים לשגות ולחשוב שזה קורה רק בגלל הסקטור החרדי והערבי, זה לא נכון, ואנחנו רואים מגמה ארוכת שנים, דווקא במגזר החילוני, היהודי חילוני, אנחנו רואים 3 ילדים, זה הספתח היום. ואני שואל, אולי צריך להבין שאנחנו מדינה ברוכת ילדים, וכנראה שלא נגיע ל32, ואולי יש באמת מגבלה אמיתית של תקציב, ולמה לא, אתה יודע, יש עכשיו איזה פיילוט שמדבר על 2 מורים בכיתה, אולי זה פתרון טוב. כמה דברים. קודם כל, במהלך השנה האחרונה, שנה וחצי האחרונות, אני חושב שנעשה דבר בישראל. קמה פורום ועדי ההורים היישוביים, שיש לו חזון ודבקות במטרה, ואולי זה ייראה זול במה שאני רוצה להגיד, אבל אני מאוד מבקש, אם אפשר, שכל מישהו יו"ר יישובי, יו"ר מוסדי, או יו"ר של אשכול גנים, שיקומו. פשוט תקומו. תראה איזה פוליטיקאי נהיית. תקומו, אל תתביישו. חבר'ה, תקומו. חבר'ה, זה בדיוק הפנים של אותה מהפכה חברתית בתחום החינוכי. זה בעצם פניה של ישראל היפה, זה פנים של אוכלוסייה מעורבת, אכפתית, שרוצה להשפיע, רוצה להיות מעורבת, לא בהכרח מתערבת. הזכות, או נגיד אחרת, הנכונות של כל החבורה הזאת להשפיע, כבר פצצה. בני, חשבתי שאתה רחוק מחבל אשכול. עצם העובדה שכל החבורה הזאת משקיעה את מיטב כספה, את מיטב זמנה, את מיטב כישרונה, למטרה אחת, לעשות טוב גם לחינוך וגם לילדים, הילדים שלנו בסך הכל. אני חושב, עוד יותר מזה, אנחנו גם נעזרים לא מעט בגופים שמתנדבים, נותנים לנו הכל בהתנדבות, חינם אין כסף, מתוך הבנה והכרה בצדקת הדרך. שנייה, אני מיד מגיע. בוא, הוכחתם פה באמת יכולת מרשימה. בוא נתקדם לשאלה שלי רגע, זאב, ברשותך. עכשיו לגבי הצפיפות. לא משנה מה תהיה, נגיד, מהירות הגידול של האוכלוסייה בישראל, באותה מידה גם התל"ג גדל, גם התפוקות של המדינה גדלות, ולכן מבחינת האחוז שאפשר להקדיש לחינוך,
הולך זאת אומרת, האחוז נשאר אותו אחוז, כמות הכסף היא הולכת וגדלה, ולכן אפשר להעניק באותם אמצעים חינוך טוב ואיכותי ליותר תלמידים, ליותר יישובים. אני בפירוש מקבל חלק ממה שאמר מיכל קודם. נכון, 32 זה לא מספר אופטימלי. חבר הכנסת מרגי אמר בישיבת הכנסת שמבחינתו 26 זה מספר אופטימלי, ואני מוכן לאמץ גם את המספר הזה. אני יודע שגם את, אבל אני לא חושב שאפשר להפלות בין ילד לילד. אותו ילד שיושב בירוחם, שהיורית שלו יושבת כאן, צריך לקבל חינוך איכותי, טוב, מבחינת ההיקף של השעות והיקף ההשקעה, לפחות כמו הילד ברעננה, שגם זאביק מייצג אותו ודואג לו, ואם הרשות לא מסוגלת, אז המדינה, עם כל הכבוד, תתגייס ותעשה את זה, אבל חייבים לראות שכל ילדי ישראל יקבלו את אותו רמת חינוך איכותי, טוב ומיטיב, כדי להביא את כולנו בסופו של דבר. אני לא רוצה להגיע למצב שכמות הכסף תהיה זהה, אלא שהאיכות של החינוך בישראל פשוט יצמח ויעלה ויעלה כל הזמן, כי זה לדעתנו ישפר את מדינת ישראל כולה. 2 מורים, מה לגבי 2 מורים בכיתה? 2 מורים בכיתה. תראה, בכיתה של 40 תלמידים לדחוס עוד מורה, שגם אותו לא ישמעו, כי גם ככה המולה שם היא לא קטנה, אני לא בטוח שזה פתרון אופטימלי. אולי שווה לנסות את זה, ואני יודע שמשרד החינוך עושה כרגע פיילוט על הנושא הזה. כשיהיה תוצאות לפיילוט, נוכל לחוות את דעתנו. ברמה העקרונית, קשה לי לראות איך אותו מורה נוסף, כשנכנס לתוך חדר דחוס ב-40 תלמידים, או 39 תלמידים, יכול לעשות את השינוי האמיתי. תראה, אם אנחנו משנים את הפרדיגמה קצת, ואני יודע שיש פיילוטים גם בעניין הזה, והמורה הוא כבר לא עומד ממול ומשנן, אלא בעצם מתפקד במסגרת של סדנה כזו. הוא עובר והוא נע בין התלמידים, ואם 2 מורים יכולים לעשות את זה, שוב, במגבלה של הריבוי הטבעי בארץ, והרי הפסיליטי ולבנות עוד כיתות, גם זה הרבה מאוד תקציבים. אולי זה מודל מעניין. אם תוסיף לזה את אותם 3, 4, 5 או 6 ילדים שסובלים מהפרעות קשב, שיהיה עוד מבוגר אחראי שמסתובב ביניהם, טוב לא יצא מזה יותר מדי. לדעתנו, אם יצא מזה טוב, אולי. אני יודע שלי, זה היה מפריע מאוד אם עוד דמות של מבוגר הייתה זזה ומדברת ומושכת תשומת לב, גם אם זה לידי והוא מדבר עם הילד איך אומרים, שולחן לידי. אותי זה היה מוציא מריכוז ולא הייתי מסוגל להתרכז במורה שעומדת בפרונט, בחזית. מורה, הלוואי והייתי יכולה לתת לכל כיתה. צר לי, אבל לצערי... הלוואי והיינו יכולים לתת לכל כיתה עוד מורה, את צודקת. זה לא רק שלא היה מפריע. בעיקר אם זה היו כיתות של 32 או 26. לא, באמת. אוקיי, אנחנו נמשיך. בני ביטון, קודם כל הצטערתי לשמוע, בני, שאין תיאטרון בדימונה. אתם לא רואים ערוץ 10. לא רואים ערוץ 10, אבל יש את התגובה שלי כרגע בערוץ 10. לא, אז ספוילר, יש תיאטרון בדימונה. כן, רון חולדאי התבלבל קצת. אז בסדר, זה היה איזה בדיחה לא מוצלחת שלי. התקצוב הדיפרנציאלי, אני בטוח שיש לך מה לומר בעניין, אתה בטח בצד התומך. נפנה אליך את אותה שאלה, האם זה לא צעד פופוליסטי. או אתה יודע מה, איזה ניסיון לייצר הפרד ומשול בין הרשויות, לייצר איזשהו מאבק במקום להביא אתכם כחזית אחת, שבה בעצם נותנים יותר לחלשים ולא לוקחים מהחזקים. טוב, אני חושב שהתקצוב הדיפרנציאלי הוא תקצוב חשוב מאוד, והוביל אותו באמת ראש עיריית ירושלים ניר ברקת, אבל לצערי הרב ניר ברקת הלך יותר מדי רחוק, וניסיתי כסגן יושב ראש השלטון המקומי לגשר בין ניר ברקת לבין חיים ביבס, כדי לא לקבוע איזשהו טריז בשלטון המקומי. וראינו שהשלטון המקומי כשהולך ביחד, אז בואו, נכון, ועד ההורים, הפורום ועד ההורים עשו הרבה דברים, אבל בואו תזכירו גם את השלטון המקומי לגבי הסייעת השנייה, כי אני בעד ועד ההורים.
אני חושב שאנחנו עשינו שילוב ביחד, השלישייה הזאת, ועד ההורים, ההורים, יחד עם השלטון המקומי, יחד עם משרד החינוך. אבל נכון, עשינו את זה כולנו ביחד. יחד גם עם משרד החינוך ביחד, והבאנו את הסייעת השנייה, ונכון שקפצו בהתחלה וחשבו שיממנו, וראינו שלא מימנו את זה, ובסופו של דבר צריך להגיד גם מילה טובה למשרד החינוך, שהוא מימן ב100% את הסייעת השנייה, ולא דיפרנציאלי. תקשיב, ולא דיפרנציאלי, אבל תן לי ברשותך, אני רוצה להתייחס לנושא הדיפרנציאלי, ואני חושב שהתוכנית של ניר ברקת היא תוכנית מצוינת, רק, ואני אמרתי לו את זה והוא לא הבין, הוא הלך עם הראש בקיר והוא אמר, אני הולך להוריד מהחזקות, מהרשויות החזקות, ואנחנו נעביר את זה לרשויות החלשות. אז אני רוצה להגיד לכם ולתת דוגמה על דימונה. אני נכנסתי להיות ראש עיריית דימונה לפני שנתיים, השקעה, נכון, בסדר, עזוב, 100%. אז אני נכנסתי להיות ראש עיריית דימונה לפני שנתיים, ואני לא המצאתי את החינוך בדימונה, תמיד החינוך בדימונה היה טוב. אבל רק לסבר לכם את האוזן, אנחנו נקראים רשויות קטנות. דימונה בעשור האחרון זכתה בשני פרסי חינוך, רבותיי. 3 בתי הספר שלנו, ויושב פה ראש מועצה מצוין של עומר פיני בדש, ואני אומר לך, עם קצת צניעות, דימונה ב3 בתי הספר שלנו נושקים ל90% בגרות. 50% מתקציב עיריית דימונה הולך לחינוך, רבותיי. אני חושב שראש עיר, כמו רן, גם גבעתיים יושב פה. אז אני אומר, ראש רשות שמוביל יחד עם ועד ההורים, יחד עם משרד החינוך, אני אומר, יחד, המשולש הזה צריך ללכת ביחד, והוא רואה את העדיפות הראשונה שלו בחינוך, הוא יצליח. ועכשיו מה שקרה לניר ברקת, וקרה לו, אני אומר, תקלה בכנף, ואני אומר לו, בן מחזור שלי, שירתנו בצנחנים ביחד, ואמרתי לו, לא הכל פוליטיקה, ולא צריכים ללכת ביחד. וניסיתי לגשר, והוא לא הבין. וישבנו בשלטון המקומי, וראו איזה פלא. אמרתי לו, תקשיב, כל החלטה שתתקבל בשלטון המקומי, בראשותו של יושב ראש השלטון המקומי חיים ביבס, זה מחייב אותנו את כל ראשי הרשות. ורק אני הצבעתי היחיד בכל הדיפרנציאלי, וכל אלה שאמרו דיפרנציאלי מהרשויות הקטנות, כולל ניר ברקת, אמר אני אדבר איתכם, אני בניו יורק, כרגע אני אדבר איתכם דרך הטלפון. מה שאני רוצה להגיד, והיה חשוב, ואמרתי לו, ניר, מה אכפת לך מאיפה יבוא הכסף? רבותיי, זה הנקודה החשובה, ועלתה על זה מיכל כרגע, ואני בטוח שידידי וחברי זאב בלסקי יתייחס בנושא הזה. ואמרתי לו, אם אנחנו נלך מגובשים, אנחנו נביא את ה-320 מיליון שקל בדיפרנציאלי, זה מה שחסר לרשויות. תבינו רבותיי, ההורים, אתם פשוט לא מבינים. בנושא הדיפרנציאלי מה קורה? לרשות שאין לה כסף לשים את המאצ'ינג ל-25%, בסוף שנה, הרווחה, במיוחד רואים את זה יותר ברווחה מאשר בחינוך, מעבירים את זה לגדולות, ולגדולות אין להם בעיה לעשות את המאצ'ינג. מה זה אומר? שברשויות הקטנות לא מממשים את זה. שים לב מה אני אמרתי להם. באתי לתוכנית מהפכנית, אני חייב לציין את זה, ואמרתי להם אני מוכן שברשויות הקטנות ה-75% יהיה 100%. זה אומר שישוב כמו דימונה, בערך 7.5 מיליון שקל, לא צריך להשקיע, תנו לי. אז זה אומר שאני משקיע פחות, אבל אני לא צריך להגיד שאני מפספס את הכסף הזה. מה קורה? בנובמבר, דצמבר, המשרדים פוחדים להחזיר את הכסף, כי מה יגידו להם? מה, לא ניצלתם את הכסף שלכם? אז הם נותנים את זה לרשויות הגדולות, והרשויות הגדולות מקבלות את זה. זה אומר, באתי לניר, ואמרתי לו, אדון ניר ברקת, ראש עיריית ירושלים, אנחנו, ישבתי גם עם רון חולדאי, גם אני וגם חיים, והבאנו, ואמרתי, בוא נעשה ביניים באמצע. הרשויות הגדולות היו כבר מוכנות, פורום ה-15. אני חייב להגיד, בוא, צריך גם להגיד את הדברים על השולחן. הם אמרו, אנחנו מוכנים לתת 100 מיליון שקל, ושהממשלה תיתן 220 מיליון שקל. ישבנו עם שר האוצר כחלון, וגם עם סגן שר האוצר, באמת, אדון כהן, באמת מוביל מהלך, הוא עשה את זה, גם את הדיפרנציאלי הוא עשה את זה כשר הדתות לשעבר, ויושב פה שר הדתות לשעבר, וזה הצליח רבותיי. אבל אי אפשר לבוא ולפצל אותנו ולהגיד לנו, שימו לב מה קורה כרגע. דימונה נמצאת באחד מההישגים ומההתפתחויות שלה, אני עוד מעט עולה לאשכול 5. אתם יודעים מה זה אומר? שאני הולך להפסיד כסף.
אני הולך לקבל כפחות. אז מה זה אומר כרגע? שאני רוצה שמהרשויות כמו רעננה, כמו כפר סבא, כמו דברים, שבאמת רשויות מצליחות, רשויות טובות, שעובדות טוב, בוא, אנחנו רוצים להוריד לכם מאלה שמקבלים את הכסף, זה לא יעזור. אני חושב שאנחנו צריכים לשלב את השילוב ביחד, וללכת ביחד, ולבוא למדינת ישראל, ויסלחו לי חברי הכנסת, ויסלח לי גם ראש הממשלה וגם שר האוצר. תכניסו את היד שלכם לכיס, זה תפקידה של מדינת ישראל לממן את הדיפרנציאלי, רבותיי. לא תפקיד שלנו לריב בינינו לבין הרשויות המקומיות. תודה. שי, רק מילה לזה. כן, בקצרה. תפקידה של מדינת ישראל, אבל היא נתנה, מדינת ישראל נתנה עכשיו לתקציבי החינוך הרבה מאוד מיליארדים, אז לא תכניסו יד לכיס, אני לא עכשיו זה, בוא, גם פה אני אומרת, גם התקציב של השלטון המקומי וגם התקציב של מדינת ישראל זה תקציב המדינה, זה תקציב האזרחים, אז מדינת ישראל הכניסה יד מאוד עמוק לכיס, רק אתה יודע, אני לא מדברת עכשיו בהקשר של הדיפרנציאלי, אלא באופן כללי. אני רק הערה. בני, בוא נתקדם, בני. אנחנו נתקדם. הערה לגברתי, והיא לא פוליטיקאית, והיא אשת מקצוע. כמו שהכניסו בהסכמים הקואליציוניים, וכל חבר כנסת פתאום קיבל שיכניסו, יש כסף, זה מעט מאוד כסף, 320. אני לא בא, אני אומר את זה. אנחנו נביא לכם, בוא נלך ביחד. טוב, תודה. יש לנו שולחנות עגולים אחר כך, אנחנו נוכל לדבר על הכל הרבה. אני רוצה להמשיך, זאב בילסקי, אתה כבר פוליטיקאי מספיק משופשף. ההתנהלות של ניר ברקת זה כמעט, כי הוא סימן בכלל מטרה אחרת? זה רשות הממשלה? זה אתה אמרת. זה עכשיו אתה אמרת. אתה אמרת, אני לא יודע. בכל זאת, איך אתה מנתח את ההתנהלות, ומהי העמדה שלך בכלל באופן כללי לגבי התקצוב? אני מכיר את בני שנים, אני מכיר את דימונה, היה לי הכבוד בתפקידים ציבוריים להיות הרבה מאוד בדימונה, ואני תוך כדי שאני עוקב אחרי ההתפתחות של דימונה, אני דווקא חושב שדיפרנציאלי זה רעיון מצוין, כי בעוד כמה שנים אנחנו נשב פה, ודימונה תעביר לרעננה, אתה יודע, את האחוז הזה והזה, וברוך השם מתפתחים ועושים טוב. תראה, אני באמת שמח שעמדתו של בני היא כזאת, כי קרה פה משהו שלא קרה אף פעם בשלטון המקומי. אנחנו תמיד היינו ביחד. אני זוכר את עצמי יושב באוהל, מול משרד האוצר, ומפגין כדי לקבל לדרוזים, לקבל לערבים, לקבל לפיתוח, תמיד היינו ביחד. פתאום קרה פה משהו. עכשיו, צודק בני על 300 מיליון שקל, אני אספר לך, היה לי הכבוד להיות חבר כנסת. הייתי חבר בוועדת הכספים. ערב אישור התקציב, אני יושב ליד יעקב אדרי. יעקב אומר לי, בילסקי, הבאת את הרשימה? אמרתי לו, איזה רשימה? הוא אומר, מה, לא הבאת את הרשימה? אמרתי לו, איזה רשימה? הוא אומר, כל אחד מביא רשימה, נותנים את זה לגפני, וגפני מסדר. אמרתי לו, כמה יש? הוא אומר לי, 40. אמרתי לו, 40,000? הוא אומר לי, לא, 40 מיליון. מה יש לך ברעננה, למשל, בית איזי שפירא? תביא דברים טובים, תכניס לרשימה. האמת, כל כך התביישתי. להיות חבר במקום שככה מחלקים, שלא הכנסתי שום דבר לרשימה. לפני כמה ימים, אני כמו עם ישראל פותח את החדשות, ושומע שמה שחשבתי שזה 40,000, שהיה 40 מיליון, עלה וצמח ל-600 מיליון שקל לתת כסף לחברים באופן אישי על הצעות שלהם, ואנחנו מדברים על דיפרנציאלי של 300 מיליון, לכן אם הממשלה רוצה, ואני חושב שצריכה הממשלה לעשות סדרי עדיפויות, והיא עושה את זה, ואנחנו בעד שהיא תיתן לאן שצריך לתת, תפסיקו להפריד בינינו, תפסיקו לחפש לקחת אחד להעביר את זה לשני, זה לא מגיע לתושבים של רעננה, זה לא מגיע לתושבים של תל אביב, מגיע שמדינת ישראל תחלק פחות 600, תוריד 300 ותעביר את זה לחינוך הדיפרנציאלי, זאת התשובה. ואגב עוד דבר אני רוצה להגיד לך לגבי המעמד של הרשויות המקומיות בחינוך, אתה יודע פעם איך אני למדתי את התפקיד שלנו, כשנבחרתי פעם ראשונה הייתה שביתה בבית ספר חטיבת ביניים, באו אליי, בילסקי, המנהל הזה תעיף אותו.
אני מסתכל, עושה בדיקות, האמת צודקים, מנהל ממש על הפנים, חייבים להעיף אותו, אני מסכים. אני אומר להם, תשמעו, זה לא סמכות שלי. אני לא משלם לו משכורת, אני לא בוחר אותו. אומרים לי, מי בוחר? אמרתי, משרד החינוך. מי במשרד? אמרתי, השר. אומרים לי, בסדר. איפה יושב השר? אמרתי, בירושלים. אתם יודעים איפה מגרש הרוסים? אתה יורד שם בזה, שבטי ישראל, אתה עולה קומה שנייה, שם יושב. אומרים לי, תגיד לי, אתה יודע איפה זה? אמרתי, בטח שאני יודע. אז תיסע לשם ותסדר לנו להעיף את המנהל. ואז למדתי בדיוק את תפקידם של הרשויות המקומיות. והיום הרשויות המקומיות מהוות חלק בלתי נפרד ממערכת החינוך במדינת ישראל, וצריך לעודד את ראשי הרשויות ואת הרשויות המקומיות ליטול חלק בחינוך של הילדים, להיות יחד עם ההורים, לקדם את המערכת ולא להתחיל לריב בינינו לבין עצמנו מי ישלם למי. תודה רבה. לילי בן עמי, את חוקרת זה מכבר את מה שנקרא הפרטה זוחלת. הפרטה זוחלת במערכת החינוך, כשהפרטה זוחלת זה לא רק תשלומי הורים כאלה ואחרים, כל מיני צורות ותירוצים, אלא גם צורות העסקה שונות. והזכירה גם מנכ"לית המשרד בעצמה בכנות שהיא באה ומצאה הרבה מאוד גופים שפועלים בתוך המערכת, כשהמשמעות של הגופים האלה באמת זה גם צורות העסקה שונות, חלקן פוגעניות יותר. את מדברת לא רק על, בשיחה המקדימה שעשינו, לא רק על מה שאנחנו מכירים כעובדי קבלן או מורי קבלן בכל מיני פרויקטים שונים, אלא גם במקצועות ליבה. וכאן הבעיה היא גדולה יותר. אז תנסי קצת לתאר את התופעה ואת המספרים, למרות שהמספרים זה משהו שאנחנו, זה בדיוק חלק מהבעיה, לא כולנו, גם בתוך המערכת לא יודעים ממש מהו היקף הבעיה. אז בבקשה. שומעים? אוקיי. אז אנחנו פה בפאנל של חינוך, ואנחנו מדברים על שוויון הזדמנויות בחינוך, ואנחנו שומעים פה, מדברים על תקציבים ועל רשויות והורים, אבל יש פה באמת מילה אחת שלא שמענו אותה מספיק, וזה מי שנמצאים עם הילדים שלנו, יום יום, שעה שעה בכיתה, וזה המורות והמורים. ועל זה אנחנו מדברים בקואליציה להעסקה ישירה בחינוך, וארגון אנו, והרבה מאוד ארגונים ששותפים למאבק הזה. קודם כל תשקיעו בכוח האדם שנמצא בכיתות. בהייטק הבינו את זה מזמן, אבל איפה אנחנו במערכת החינוך? והמצב הוא הרבה יותר חמור ממה שנדמה. אני רוצה לצייר לכם תמונה. קודם כל אני מורה, ולצערי לא חסרים כנסי חינוך שלמים בלי מורים, אז כל הכבוד למי שארגנו פה ושדאגו שתהיה פה גם מורה על הבמה. יושב פה גם חבר הכנסת מרגי שהוא שותף שלנו, וביום רביעי הקרוב יהיה דיון על מורי קבלן, והוא הגיש כמה הצעות חוק להעסקה ישירה של מורי הקבלן, ואנחנו ניפגש ביום רביעי. אז אני אצייר לכם, כל הכבוד, באמת מגיע לו כפיים, באמת שותף אמיתי. אז אני רוצה לצייר תמונה, כי אני בעברי הועסקתי כמורת קבלן, יש לי תואר שני בחינוך מהאוניברסיטה העברית בהצטיינות, ואני הייתי מחנכת כיתה י', לימדתי לתנ"ך לבגרות, ואני אספר לכם סיפור. יום אחד אני נכנסת לחדר המורות והמורים ואני רואה על לוח המודעות שלט דרושה סגנית מנהלת לעובדות משרד החינוך בלבד. עכשיו אני לא עסקתי על ידי משרד החינוך וגם לא על ידי הרשות המקומית עיריית ירושלים, אני הייתי מורת קבלן. איך ההרגשה? בכל בתי הספר בישראל, ותבדקו אותי, בכל בתי הספר בישראל יש מורות קבלן לצד מורות בהעסקה ישירה. מורות בהעסקה ישירה הן מורות שמועסקות על ידי משרד החינוך, הרשות המקומית או בעלות כמו עמל ואורט, אלה נקראים בעלויות. אבל כל יתר המורות שמועסקות על ידי כל מיני גופים שונים ומשונים, בין אם זה עמותות, חברות וכן הלאה, אלו מורות שרובן מועסקות מחוץ להסכמים הקיבוציים, בתנאים פוגעניים. בישראל כל מורה שישית היא מורת קבלן. הן נמצאות היום גם בבתי ספר היסודיים. אנחנו המדינה היחידה בעולם שמעסיקה מורות ומורי קבלן, ככה לפי מכון ון ליר שמומחה וחוקר את ההפרטה של החינוך. המדינה היחידה בעולם שמעסיקה מורות ומורי קבלן. מורות בכיתות שיש להם מספר תלושי שכר. חלק מהשעות שלהם ממשרד החינוך. חלק מהשעות מהעמותה הזאת וחלק מהשעות מהעמותה אחת, והיא מלמדת בבית ספר אחד. והיא צריכה לעשות תיאום מס. מי המורות והמורים שאתם חושבים שמצליחים לשרוד במערכת הזאת, בתנאי העסקה האלה? מי פה היה רוצה להיות עובד או עובדת קבלן?
וזה גם הסיבה שהרוב הם נשים, כי נשים מוכנות לעבוד בתנאים האלה. יש נשים מעולות, מורות מעולות, אבל אנחנו רואים גם תחלופה מאוד גבוהה של המורות והמורים. והמפתח זה תשקיעו בכוח האדם. וקודם כל, במערכת החינוך הציבורי, המורות צריכות להיות מועסקות על ידי המגזר הציבורי ולא על ידי כל מיני גופים. מבקר המדינה בדוח האחרון שלו, שחקר את הנושא של מורי קבלן, למעשה זו הפעם הראשונה שהוא נכנס לנושא של מורי קבלן בזכות המאבק שלנו. בחודש מאי האחרון מבקר המדינה כתב שחור על גבי לבן. תופעת מורות ומורי הקבלן היא גורם המרחיב את הפערים החברתיים בישראל. החינוך הוא כלי ראשון לצמצם את הפערים החברתיים. השכלה, לתת לילדים שלנו את החינוך הכי טוב, גם לילדים שההורים שלהם ידה אינה משגת. ואז מה קורה כשאנחנו מכניסים את אותם מורות ומורי הקבלן? בעצם מה זה אומר? כשמדובר במקצועות ליבה, כמו המקצוע שאני לימדתי תנ"ך, בעצם רשויות חזקות, כמו חברי כאן ביאלסקי, רשויות חזקות מוסיפות שעות למערכת החינוך, מוסיפות עוד מורות ומורים ברוב המקרים באמצעות חברות קבלן, ובעצם דוח מבקר המדינה אומר חד משמעית, במקצועות החובה יש יותר מורות קבלן בערי המרכז, ובפריפריה יש פחות שעות. כלומר, התקצוב הדיפרנציאלי שעושה מיכל כהן שהוא מבורך, תקצוב הדיפרנציאלי, אבל בפועל הוא לא משרת את המטרה שלו מהסיבה שמשרד החינוך לא סופר את השעות שהרשויות המקומיות מכניסות. בסופו של דבר, לפי מבקר המדינה, הרשויות החזקות יותר, בבתי הספר שלהם יש יותר שעות, הילדים מקבלים יותר שעות, שחור על גבי לבן. והפתרון הוא העסקה ישירה. הפתרון הוא להפסיק עם הוספת המורים והמורות והמקצועות הנוספים ויצירת המעמדות בחדרי המורים והפגיעה במעמד המורה. והפתרון הוא העסקה ישירה, ויש דרכים, אפשר למצוא פתרונות, להעביר כספים של רשויות דרך משרד החינוך, להעביר כספי הורים דרך משרד החינוך, וזה חייב להיות מפוקח. מה שקורה היום זה שאין נתונים, אין פיקוח, ויש לנו מעמדות בתוך חדרי המורות והמורים ופערים חברתיים במערכת החינוך. תודה רבה. אני חייב להגיד למיכל כהן, שאלתי, יולי תמיר, כשהייתה שרת חינוך, היא זימנה עיתונאים ללשכתה בתל אביב, ברחוב השלושה שם נדמה לי, והיא דיברה על איזושהי מהפכה להעסקה ישירה של עובדות הניקיון. היא דיברה על עובדי קבלן וכו', ואני שאלתי אותה מה עם מורי הקבלן. והיא ככה התייחסה לזה כאיזה משהו שהיא לא לגמרי, היא אמרה שהיא כן שמעה על זה, כלומר, והיא בדיוק אוספת עכשיו נתונים, והיא רוצה ללמוד את הנושא, ותראי, עברו כבר כמעט 10 שנים, ואני יודע שבמשרד ממשיכים לאסוף נתונים, וגם יש איזושהי ועדה שאסור לדבר עליה, משהו סודי כזה. שי, אני רק אגיד שלבקשת טרכטנברג, אני כתבתי מתווה להעסקה ישירה בחינוך, והוא באמת אימץ את זה, ואנחנו קוראים למשרד החינוך, וגם פנינו לנפתלי בנט לפני מספר שבועות, בואו נעבוד ביחד, אנחנו באותו מתרס, בואו נמגר את התופעה המבישה הזאת של מורות ומורי קבלן. אז אני רק אשלים, אני רוצה לדעת בעצם, האם משרד החינוך כבר השלים את עבודת המטה הזו בעניין, ולמה לא בעצם לקחת אחריות ולהגיד, אנחנו מעודדים העסקה ישירה, אנחנו שמים סוף לתופעה הזו, שלא קיימת אגב רק במערכת החינוך, רואים את זה גם במערכת הבריאות וכו', זו תופעה בכל המשק הישראלי. היא תענה לעניין, אנחנו משוכנעים. שי, אני חושבת שקודם כל, אני אהיה האחרונה לומר שאני לא בעד העסקה ישירה של מורים. אני חושבת שזה מפצל את חדרי מורים. אני חושבת שזה רע למערכת החינוך. אני לא רואה בזה איום, להפך. אני רק אומרת שבסיפור הזה, כנראה זה לא כל כך פשוט, כן? זה לא מחר תכריזו, אתם מבטלים את מורי הקבלן. בואו רגע רק ניקח את אפרופו סרדינים. בואו ניקח את הסיפור האחרון של פיצול הכיתות. הרי מה לחצו עלינו ההורים? בדיוק דיברתי עם לילי בשקט. איך את מעיזה להוציא מסמך שאומר אין פיצולי כיתות על ידי הרשויות? אכלו אותי, צודקת?
הדבר הראשון שאמרו לי, איך הוצאת מסמך בעקבות בג"ץ הוד השרון, שאומר את האמירה הבאה, כשמדינת ישראל תחליט שהיא מפצלת כיתות, היא תפצל בעצמה. אבל עד אז היא לא תאפשר לאף אחד לפצל בתחומה. אני לא זוכרת, ואמרתי את זה ללילי בשקט, אף אחד מהנוכחים פה שיוצא בשם הצדק החברתי. כי רצו לפצל כיתות, אז אמרו לי, יגידו ההורים, מה אכפת לך? אם את לא יכולה, תני לנו לפצל את הכיתות. זו אמירה ראשונה. אמירה שנייה שאני רוצה לומר, שיש פה דילמה שהתנגשות של שני ערכים. ואני חוזרת ואומרת, אני חושבת שלילי צודקת, אסור שבחדר מורים יהיו מורים סוג א' וסוג ב', זה פוגע בחינוך. אבל יש את הדילמה של תשלומי הורים, והכל קשור לכל. בסוף באים הורים במדינת ישראל, בדרך כלל היותר מבוססים, ואומרים, זכותנו להשפיע. מי אתם, כנסת ישראל, שתגידו לנו חוק לימוד חינם, ואנחנו רוצים להשקיע כי לא מספיק לנו השירות של מדינת ישראל, ואתם מונעים מאיתנו, הרי אני נמצאת בבג"ץ, עם אין ספור עתירות, שאומרות זכותנו להשפיע על החינוך וזכותנו לשלם יותר. זה צד אחד. מנגד עתירות של בג"ץ, של הורים, שאומרים, הבטחתם לנו חוק לימוד חובה חינם, אז למה אתם גובים מאיתנו כסף? עכשיו, שתי העמדות האלה הן ראויות, כי זכותו של הורה להשפיע על חינוך ילדיו, וזכותו של הורה אחר שאומרת מדינת ישראל, לימוד חינם לכלל הציבור. אותו דבר, ראש רשות שבא ואומר, אם אתם לא יכולים לתת לי פיצול ל-25, אני רוצה, יש לי את הכסף. בא ראש רשות אחר ואומר, איך אישרתם דבר כזה? אני לא יכול, אז תנו לי 20 תלמידים בכיתה, כמו שהוא יכול. והסיפור הזה של מורים, קודם כל אני רוצה לומר שלא הכל תחת הכותרת של מורה קבלן. ככה בשיח ביני לבין לילי, היא תכניס את כל שירותי החינוך, את כל התוכניות. אז אני רוצה לומר שלא כל מי שעושה פעילות בתוך בית הספר הוא מורה, וטוב שכך. שערו בנפשכם שמהיום כל מי שנכנס בשערי בית הספר, כל מיני תוכניות שהן באות לעשות דברים כאלה ואחרים ולצאת, הייתי מחייבת אותם להיות עובדי הוראה, אז היה מטיל עליהם את כל מה שצריך להיות עובד ההוראה, לא הייתי יכולה להכניס תשומות נוספות לחינוך, ולא הייתי יכולה לתת העשרה. אז זה לא פשוט כולכם יושבים ולא עושים שום דבר. וכן אני רוצה להגיד לך, שי... אבל את מודע שיש מורי קבלן בתפקידי ליבה. לגמרי, ואני רוצה להגיד לך, שי... סליחה אדוני, זה מפריע, סליחה... שי, אני רוצה... אדוני, סליחה, זה מפריע. שי, אני רוצה לומר לך רק דבר אחרון, כי זה נשמע כמעט מגוחך, אבל בקיץ האחרון הייתי גם בוועדת ביקורת המדינה וגם אצל חבר הכנסת מרגי, והתחייבתי שאנחנו נאסוף באמת את הנתונים. זה נשמע מצחיק, אבל אנחנו באמת אוספים אותם, אבל אני אגיד מה כן. הסברתי את זה ללילי. בעצם אני אומרת לבתי הספר, אסור לכם לעשות העסקה לא ישירה. אסור לכם להעסיק מורים בליבת העשייה, שהם מורים שלא המדינה העסיקה אותם, ומצד שני אני מבקשת מהם לדווח עליהם. וזה הסיפור הגדול. אז אנחנו כן אוספים, ביום רביעי אנחנו נציג את האיסוף, איפה אנחנו נמצאים, אבל זה מאוד מורכב. אני רוצה להעיר שישר כוח על האיסוף, אבל צריך לשים לב, ההבחנה בין ליבה ללא ליבה, המשמעות שלה זה שאם את מורה לאומנות, לקולנוע, לדרמה, תהיי מורת קבלן בתנאים פחותים. אבל אם את מורה לאנגלית, ללשון, אז תהיי בהעסקה ישירה, וזה לא הבחנה. מורי קרב שמלמדים מקצועות העשרה, ואליהם את מתייחסת, זאת תפיסה בעייתית. כל המקצועות בהעסקה ישירה, כל מי שמלמד בתוך בית ספר בהעסקה ישירה. הם לא מורים, ואין סיבה להרוס את קרב. שהתלמידים שלנו ראויים תודה, לילי, תודה. לפני שאנחנו ממשיכים, רק רצית ב-30 שניות, אמרת לי להגיב על משהו על הנושא של שתי מורות. אוקיי. קודם כל אני רוצה להפנות את תשומת לבכם, שפעם ראשונה שהחינוך עולה על סדר היום, לסדר היום הציבורי ולשיח הציבורי. ועל זה שפו לכולנו, לכל מי שיושב כאן. לא רק לאלה שיושבים באולם, גם אלה שיושבים על הבמה. וכמובן תודה לגלובס על זה שהם הרימו את הכפפה ושמו את החינוך כחלק מכנס גלובס לעסקים. זה לא דבר טריוויאלי. ההערה השנייה, אני לא חושב שזה מקרה
שכל ראשי הערים שנוכחים כאן, זה במקרה ראשי הערים ששמו את החינוך על ראש סדר העדיפויות שלהם, וזה הסעיף התקציבי הראשון במעלה אצל כל ראש רשות שנוכח כאן. אני כן חושב שכל ראשי הרשויות בארץ צריכים לקחת מהם דוגמה, ולהעתיק את אותה תפיסת עולם. הדבר השלישי, נשארו לי עוד 5 שניות, הערה מכפר תבור. היו"רית של כפר תבור שנוכחת כאן, שלחה פתק תוך כדי הדיון, וכתבה לי שבכפר תבור הייתה במהלך השנה האחרונה פיילוט בנושא של 2 מורים בכיתות א', והתוצאה, אחת התוצאות הייתה שילדים שהגיעו לכיתה ב' השנה לא יודעים קרוא וכתוב. עכשיו נכון שזה מקרה יחידני ואי אפשר להקיש ממנו על הכל, אבל עדות של מה שקרא שחווה את זה על בשרו. יכול להיות שכל מורה באה עם גישה שונה, אתה יודע, ומתבלבל. אבל שוב, בניגוד לעבר, היום אני חושב שאנחנו מרגישים שיש לנו עם מי לדבר, יש לנו את הכנסת, יש לנו את משרד החינוך, יש לנו את ראשי הרשויות, ואני חושב שמשתפים איתם פעולה. בני, כן, אני רוצה שתגיב, אבל אני גם רוצה להפנות אליך שאלה, אגב, אנחנו במינוס 4 דקות, אבל כל עוד לא יסגרו לי את המיקרופון. כנראה, אני יודע שהזמן עבר, אבל זה מעניין חינוך. לא שומע. אמר פה ידידנו, אפשר? זאב. צריכים לחתוך, אוקיי, אז אמר בואו אנחנו נסיים, כן, בני, בוא, תגיב בקצרה וניתן עוד תגובה אחת, בסדר? ואנחנו נעבור לשולחנות העגולים, אני מצטער על קוצר הזמן. חבר'ה, בואו, ברשותכם, אי אפשר לא להתייחס למה שלילי אמרה, וגם למה שמיכל אמרה. אני חייב להגיד לכם חובה לגמור את החרפה הזאת של עובדי הקבלן. במדינת ישראל בכלל. אסור, צריכים, אני אומר לכם, ומדבר איתכם עכשיו, לא סוציאליסט, מדבר איתכם איש ליכוד, רבותיי. ובתפיסה הזאת, התפיסה שלי היא תפיסה חברתית. לא יעזור לאף אחד שום דבר. אנחנו צריכים לתת דוגמה אישית, קודם כל במערכת החינוך. אני נתתי דוגמה אצלי ברשות המקומית. מאז שאני נכנסתי, פתאום אומרים לי שיש סייעות ליגה א' וסייעות ליגה ב'. שימו לב. אמרתי להם, כמה שנים הם עוברים ברשות? אומרים לי כבר מעל 10 שנים. אמרתי להם, כולם עוברים לעירייה וכולם מקבלים קביעות. ורבותיי, זה מה שצריך להוביל את משרד החינוך. ומיכל התייחסה לזה בחדרי מורים. לא יכול להיות, וזה צורם מה שהיא אמרה כרגע, שהיא צריכה לגשת למכרז, לסגנית מנהלת, אבל מה? היא עונה על כל הקריטריונים. אבל תנאי, לילי, תנאי סף אחד, שהיא לא עובדת המערכת. אז רבותיי, כולנו ביחד, צריכים יחד עם משרד החינוך לגמור בשנת התקציב הבאה, וחבל שמרגי הלך וזה ביום רביעי עולה לדיון. ואני באתי בכל הדיונים של ועדי ההורים, השתתפתי איתם במאבק הסרדינים, ואפילו שאין לי מאבק הסרדינים אצלי בדימונה, רבותיי. הנה אני אומר לכם, אבל חשוב שכולנו נהיה במקשה אחת, כולנו נהיה מאוחדים בדברים האלה. ברגע שאנחנו מאוחדים, הבאנו את הסייעת השנייה, הבאנו את הסרדינים, ונביא גם את הדיפרנציאלי, רבותיי. תודה, בני. אני מצטער על קוצר הזמן, אנחנו עוברים עכשיו למתכונת של שולחנות עגולים. תודה לכולם, תודה למנכ"לית משרד החינוך, שוב, באמת על הספורטיביות, תודה לכולם, אנחנו עוברים לשולחנות עגולים.